שלום, בווידאו הזה נעשה היכרות ראשונית עם מספרים שליליים. גם נלמד איך להוסיף ולחסר אותם. כאשר אתם לראשונה נפגשים איתם, הם נראים כמשהו עמוק ומסתורי. כאשר אנחנו סופרים דברים, אנחנו סופרים בעזרת מספרים חיוביים. אז מהי בכלל המשמעות של מספר שלילי? כשאנחנו חושבים על זה, אתם כנראה נתקלתם במספרים שליליים בחיי היום-יום שלכם. תרשו לי לתת לכם מספר דוגמאות. אבל לפני שאני נותן דוגמה ממשית, הרעיון הכללי של מספר שלילי הוא כל מספר פחות מ-0. כל מספר פחות מ-0. ואם זה נשמע לכם מוזר או מעט מופשט, בואו נחשוב על הנושא מכמה הקשרים שונים. אם אנחנו מודדים טמפרטורה, ניתן למדוד בצלזיוס או בפארנהייט, בואו נמדוד בצלזיוס, זה המידה שלנו. תרשו לצייר סרגל קטן, שנוכל למדוד את הטמפרטורה בעזרתו, אז בואו נגיד שזה 0 מעלות צלזיוס, זה מעלה 1 צלזיוס, 2 מעלות צלזיוס, 3 מעלות צלזיוס. עכשיו בואו נדמיין שזה יום די קריר היום, וכרגע 3 מעלות צלזיוס. אוקיי, קר, 3 מעלות. יש מישהו שמנבא עתידות ואומר לכם שמחר יהיה 4 מעלות קר יותר מאשר היום. אז כמה קר יהיה? איך ניתן לייצג את הקור הזה? ובכן, אם היה רק מעלה אחת קר יותר, הפתרון היה 2 מעלות. ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים לזוז 4 מעלות. אם זזנו 2 מעלות, נגיע למעלה אחת. אם זזנו 3 מעלות קר יותר, אז אנחנו נגיע ל-0. אבל 3 זה לא מספיק, אנחנו צריכים לזוז 4 מעלות קר יותר. אז למעשה אנחנו צריכים לזוז אל 1 מתחת ל-0. 1 מתחת ל-0. ול-1 הזה אנחנו קוראים בשם המספר השלילי מינוס 1. אז אם נשים לב לסרגל המספרים, ככל שנזוז ימינה מ-0 בסרגל המספרים גדלו. אך אם נזוז לשמאל סרגל המספרים, נגיד מספר שלילי מינוס 1, מספר שלילי מינוס 2, המספר השלילי מינוס 3, ואז למעשה יהיה לכם, תלוי איך אתם חושבים על זה, יהיה לכם מספרים שליליים גדולים יותר ויותר. אבל אני רוצה שזה יהיה מאוד ברור. המספר שלילי מינוס 3 הוא פחות מאשר מינוס 1. במינוס 3 יש פחות חום באוויר באשר המספר השלילי מינוס 1. יותר קר שם, ויש פחות טמפרטורה שם. אז מספר גדול, בואו נעשה את זה ברור לגמרי, המספר השלילי מינוס 100 הוא הרבה יותר קטן ממינוס 1. נכון? מינוס 100 יותר קטן ממינוס 1. ייתכן אם תסתכלו על ה-100, תסתכלו על ה-1, תהיה הטבעית שלכם, תהיה להגיד 100 הוא הרבה יותר גדול, אבל אם תחשבו על זה, המספר השלילי מינוס 100, מצאנו נעשה חוסר במשהו. אם המינוס 100 הוא 100 מעלות שליליות, אז ישנו חוסר בחום. יש הרבה פחות חום מאשר אם היה לנו מינוס 1 מעלות. אני אתן עוד דוגמה. בוא נגיד שבחשבון הבנק שלי היום יש לי 10 דולר. רגע, נעשה את זה בצבע חדש. בואו נגיד שהיום יש לי 10 דולר. צבע צהוב יפה של דולרים. עכשיו בואו נדמיין שיצאתי והרגשתי סבבה שיש לי 10 דולר. בואו נגיד שאני יצאתי ובזבזתי, נגיד שאני יצאתי בזבזתי 30 דולר. למען הטיעון, בוא נניח שיש לי בנק מאוד גמיש, אחד שנותן לי לבזבז יותר כסף ממה שיש לי, וקיימים כאלה בנקים, אז אני בזבזתי 30 דולר. אז איך יראה חשבון הבנק שלי? אני אצייר עוד סרגל מספרים פה, ואולי תהיה לכם תגובה אינטואיטיבית, שיש לי חוב לבנק של כמות של כסף. אז בואו נכתוב את זה פה. אז איך יראה חשבון הבנק שלי מחר? אז תכן ותגידו, תראה, אם יש לי 10 דולר, בזבזתי 30 דולר, אז ישנם 20 דולר שצריכים לבוא מאיפשהו, וה-20 דולר האלה פשוט באו מהבנק. אז יש לי חוב של 20 דולר לבנק. אז בחשבון הבנק, כדי לייצג את כמות הכסף שיש לי, נוכל להגיד ש-10 פחות 30, זה למעשה המספר השלילי מינוס 20. אז בחשבון הבנק שלי מחר יהיה לי מינוס 20 דולר. אז אם אני אגיד שיש לי מינוס 20 דולר, כלומר שיש לי חוב לבנק. לא רק שאין לי את הכסף, לא רק שאין לי כלום, יש לי חוב. זה להפוך הכל. כאן היה לי כסף לבזבז, אין שום חוב למעשה. במובן מסוים, אם יש 10 דולר, בבנק, הכוונה היא שהבנק חייב לי 10 דולר. יש לי 10 דולר. עכשיו אפשר להשתמש בהם. פתאום אני חייב לבנק, הלכתי לכיוון השני. אבל אם נשתמש בסרגל המספרים שלנו, הכל בתקווה יהיה הרבה יותר הגיוני. אם זה 0, אנחנו נתחיל עם 10 דולר. אנחנו מבזבזים 30 דולר, כלומר אנחנו זזים 30 יחידות לשמאל. אז אם נזוז 10 יחידות לשמאל, אם רק בזבזנו 10 דולר, נגיע חזרה ל-0. אם אנחנו נבזבז עוד 10 דולר, נגיע למספר השלילי מינוס 10.
אם נבזבז עוד 10 דולר, לאחר מכן נגיע למספר השלילי, מינוס 20. אז בכל מרחק הזה בזבזנו 10 דולר. פה נהיה ב-0, עוד 10 דולר מינוס 10, עוד 10, נגיע למינוס 20, והנה האוברדרפט גדל. וכל המרחק הזה, זו הכמות שבזבזנו. בזבזנו 30 דולר. היה לנו 10 דולר. כך שברעיון הכללי, כאשר מבזבזים או מחסירים, או שנהיה יותר קר, או שזזנו שמאלה בסרגל, המספרים נהיים קטנים יותר. אנחנו יודעים מתי הם מגיעים ל-0, ואז הם יכולים להגיע מינוס 1, מינוס 2, יכולים להגיע גם למינוס 1.5, מינוס 1.6, הם נהיים יותר ויותר שלילים ככל שאתם מפסידים. אם אנחנו מוסיפים, אם נקבל מזכורת, נזוז לצד ימין של סרגל המספרים. עכשיו, לאחר שהבנו את העניין הזה, בואו נפתור מספר תרגילי חשבון פשוטים, ונחשוב מה זה אומר כאשר נחשב, דוגמה 3 פחות 4. אז שוב, זה בדיוק מה שהיה לנו קודם עם הטמפרטורה. כן? אנחנו מתחילים ב-3 ומחסירים 4. אז נזוז 4 יחידות לשמאל, נזוז 1, 2, 3, 4, אז נגיע למספר שלילי מינוס 1. וכשמתחילים לפעול כך, ממש מבינים את המשמעות של מספר שלילי. מאוד מומלץ תמיד לדמיין את סרגל המספרים, ממש לנוע דרכו בהתאם אם אנחנו מחברים או מחסרים. בואו נעשה עוד כמה תרגילים. למשל, 2 פחות 8. אגב, נחשוב על עוד דרכים לעשות זאת בקליפים שלנו, אבל כרגע בואו נשתמש בסרגל המספרים שלנו. יש לנו 0 פה ונוסיף. נוסיף, רגע, תרשו לשנות את המיקום קצת. אז יש לנו את 0 פה. נוסיף 1, 2. אם אנחנו מחסירים 8. כלומר, שאנחנו זזים 8 יחידות לשמאל. אז נזוז 1 שמאלה, 2 שמאלה, זזנו שתי יחידות, הגענו לאפס, כמה עוד נשאר לנו השמאלה? כבר זזנו 2 שמאלה. להגיע ל-8 אנחנו צריכים לזוז עוד 6 שמאלה. אז אנחנו נזוז 1, 2, 3, 4, עוד לשמאל, 5, 6, עד שהגענו. אז איפה זה מציב אותנו? אם זה 0, אז זה מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, מינוס 4, מינוס 5, מינוס 6. אז 2 מינוס 8 זה המספר השלילי, מינוס 6. ברור, נכון? צריכים לזוז 2, 2 יביא אתכם ל-0, כשמחסירים 8 צריך להחסיר עוד 6, אז אנחנו מגיעים למספר שלילי, מינוס 6, סליחה, כלומר 6 מתחת ל-0. אוקיי, תרשו לי לראות עוד דוגמה, וזה יהיה קצת פחות קונבנציונלי, אני מקווה שזה יהיה לכם הגיוני. בואו ניקח ונבחר לי שוב צבע חדש. אוקיי, אני אקח מינוס 4, מינוס 2. אז הפעם אנחנו מתחילים במספר שלילי ואנחנו מחסירים ממנו. ואם אתם מתבלבלים, תזכרו בסרגל המספרים, בואו נצייר לנו אותה, אז זה האפס שלנו, זה מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, מינוס 4, ומכאן אנחנו מתחילים. עכשיו נחסיר 2 מהמינוס 4, אז אנחנו נזזים שמאלה 2, אם נחסיר 1, אז נגיע למינוס 5, ואם נחסיר עוד 1, אז אנחנו נגיע למינוס 6. מינוס 6. אז זה המספר השלילי, מינוס 6. בואו נעשה עוד משהו מעניין. בואו נתחיל במינוס 3. בואו נגיד שיש לנו מינוס 3, ובמקום להחסיר ממנו, נוסיף לו 2. אז איפה זה מציב אותנו בסרגל המספרים? אנחנו מתחילים במינוס 3. אנחנו מוסיפים 2. אז אנחנו זזים ימינה, נכון? אז אם מוסיפים 1, מגיעים למינוס 2. ואני מוסיפים עוד 1, מה שאנחנו צריכים לעשות, אז מגיעים למינוס 1. אז עשינו 2 ימינה, אז מינוס 3 ועוד 2 זה מינוס 1. ואתם יכולים לבחח בעצמכם שזה הכל מתאים לנטייה המסורתית שלנו בחיבור וחיסור מספרים. אנחנו מתחילים במינוס 1 ומחסירים 2, נגיע למינוס 3. כך אפשר להפוך את הכל לכיוון השני, 2 ועוד מינוס 3, נגיע למינוס 1. אם מתחילים מפה 2 ועוד מינוס 3, אם מתחילים ממינוס 1 ממש פה, ומחסירים 2, אז זזים שתי יחידות לשמאל, וחוזרים למספר השלילי, מינוס 3. אז בתקווה הווידאו הזה הקנה לכם הבנה בסיסית של מה המשמעות להתעסק בחיבור וחיסור של מספרים שליליים, אבל אנחנו ניתן עוד הרבה יותר דוגמאות בווידאו הבא. נראה יותר לעומק מה זאת אומרת להחסיר ממספר שלילי.